in love with you. You said it ain't anyone can see. What is it with you? You said it ain't. Just take it from me. It was not a chance meeting. Tree of life, and that is why no longer scared if I fall. When I get lost in space, I can return to this place, 'cause you're the one. Nothing fails, no more fears. Nothing fails. You washed away my tears. זה הבשורות הכי... אתה יודע שהיה פה בריא? קיבלתי מתנה גדולה. יש לי הזדמנות לערוך חוזה מחודש עם החיים, ואתם יודעים, חוזה מחודש עם החיים זה הזדמנות לשדרוג. רוב האנשים שאני מכיר סוחבים עבודות לא מספקות, לא מקשימים חלומות ולא הולכים עם הבטן שלהם, ובסופו של דבר, כאבי לב האלה מביאים מחלות. לא הקשבתי ללב שלי הרבה זמן ולא הקשמתי חלומות. אל תפסיקו לנסות, לפחות עד שהוא יחליט שהגיע הזמן. ותחיו כאילו אין מחלות.